פלאקי, אוזו, ריקודים על שולחנות בלי לעלות על מטוס. כל הטוב הזה לא מחכה לכם רק בטברנה, ברודוס או בסלוניקי, אלא ממש כאן אצלנו. עמית קוטלר פגש את השף אבי ביטון ושדר הרדיו שמעון פרנס והצטרף לחגיגה היוונית. אם עדיין לא סגרתם בלי ליוון ואתם מתגעגעים לאווירה שכולנו כל כך אוהבים, השף אבי ביטון ושדר הרדיו שמעון פרנס מביאים בימים אלה את הטברנות בסלוניקי ואתונה לישראל. כל הרעיון של הערב הזה מעבר לאוכל והמוזיקה, חלק מהסיפורים הנפלאים של שמעון פרנס היוון, והכל יחד, מה, אוכל ומוזיקה זה משהו שעובד תמיד יחד. הערב הזה הוא פרי שנה וחצי של צום דימתי. כל הערב הזה הולך על הקו שבין יפו לפיראוס. מוזיקה ואווירה באופן מוחלט הופכים את האוכל להרבה יותר טעים ונקודה. במהלך הקיץ, פרנס וביטון יקיימו כמה ערבים של שירים, סיפורים והרבה אוכל יווני במסעדת יסו תל אביבי. אוכל מאוד יווני, קלאסי, כתוסים, וויסקים, תל אביבים קטנטנים, מאוד מאוד מאוד. ראיתי פה איזה פתע ככה במדיר הסביעת המחרות, שזה הכי יווני שיכול להיות. ומה אתה מביא מהאבינים לנו מהכניסת הערבית שלך? אז נניח, מכך, אני אשמות עם הדבריות, אבל כנפי דיברת מרוקן את המנבוך, אז זה איזה חצי מנבוך, חצי הדבריות של הבית. זה הביורדי, רוטב עגבניות, שום מאוד מאוד ארוך, עליו גבינת פתח חמה, רותחת, עשוי יפות, הכל יחד. בוא נעשה לפי הוראות היצרן. אז הוראות היצרן הן פשוטות. אני אין לכם את התדריס. לא צריך, בבקשה, תהנה לך. כיף גדול, נכון? אמרתי לך, גדלתי. מה? כן. וזה פשוט, להעמד את זה יחד עם החמאה. זמן לקחת לך, אני גם לקחת לי איזה ביס קטן עם הרוקב. כן, אבל אתה עדיין מרגיש לי? אתה יכול להגיד לא להעלים בפיירים. לא. ברגל האירועים החגיגיים נולדו כמה מנות שהשניים יצרו במשותף. האמת שתשמע, שמעון פרנס מבין מאוד במוזיקה, אבל הוא מאוד מבין באוכל. בדק לך את האוכל? מה זה בדק לי את האוכל? אז הוא אומר לי, תשמע, כל פעם שאתה מדבר עם שמעון פרנס, אתה לא יודע איתו, אתה מבין, אתה מרגיש אותה בחופשה. כי הבן אדם יושב מולכם, בעצם העדינים, מחזיק מוסיק של אירוס, עושה את הרכב, אתה כבר בחופש. ואז הוא אומר, תשמע, אכלתי איזה מנה, באיזה מסעדה, באיזה כפר, ופעם, וכן, והלכה שמועית ולשמוע אותה שלא לראות את הלבנות, ובסוף, בסוף, בסוף, הוא מספר את זה במתח. ובסוף, בסוף, בסוף, היא שמה לקחת תמוסה של חמאה, היא שמה, אתה נותן ביס, והוא מספר לך את הסיפור. אל תגיד לי שמהסיפור פרנס הזה, בפרנסיקה, המוגרת, איזה המנה. חד משמעית, כן. ניסו לחפש את אותם דברים שהם גם טעימים, גם יכולים להיות אטרקטיביים לאחיך הישראלי, אבל עדיין לא מוכרים. ולתת לנו אולי איזה טוויסט ישראלי. אני מאוד מבסוט. מה את רוצה הסופית? אם הקהל היום ייתן לי שור, אני הייתי מבסוט. על קו המים, פיראוס, 1963. ואי אפשר בלי קצת סיפורים מבית המדרש של פרנס. מה, הסיפורים של פרנס יכולים להחזיק חצי שנה ולהיעצר את הסיפורים כל אחד להביא לכאן למסעדה? סיפורים על קו פרשת האהבה שלנו הישראלי למוזיקה היוונית, יחד עם הלהקה שעל הבמה, אני מספר, הם שרים, הקהל שותה ואוכל כמו שאתה רואה, זה שילוב שקשה לעמוד בפניו. לא נסיים בלי טיפ קטן מהמומחה הגדול במדינה ליוון. תן לנו איזה יעד אחד ביוון, סוד שאנחנו עדיין לא מכירים. יעד אחד שאני אפתיע אותך ביוון, זה קשה מאוד, יואו, אתה רוצה שאני אגלה את הסודות המקצועיים שלי? תשמע, אני אגיד רק את שם המקום, אני לא אומר כתובת, לא אומר כלום. מי שימצא, ימצא, מי שלא, לא. בסדר? למקום קוראים קי אריסטו, אדון אריסטו. טוב, לפחות ניסינו. נסתפק בטיפ לחוויה יוונית מקומית. תשמע, יש לך פה את האווירה. אתה מטר מהים, שקירה, אוזו, מה זה חודר מזה? אני אגיד לך שיש.